עכשיו זה בכלל לא טוב. כאילו, לא טוב. מה הולך להיות? הולך להיות משהו שנקרא מלחמה מאוד גדולה, וכולם, כל העולם הזה יהיה מעורב במלחמה הזאת. כל העולם הזה פשוט יהיה מעורב במלחמה. כולם. כל הגויים, כל הערבים, כולם ישתבו נגד עם ישראל ויילחמו במלחמה הזאת. זה יתחיל, מי שיעשה את המלחמה, זה יהיה מישהו שנקרא גוג. זה מה שאני הבנתי למעלה. רק למעלה אני הבנתי. קוראים לו גוג. כן. ואתה יודע, גוג הזה, למי אני מתרחב? ואני יודע בוודאות מי זה. מי זה? אובמה. נשיא אובמה. הוא התחיל בגוג ומגוג. הוא יהיה זה שיתחיל את המלחמה הזאת, והוא יביא את כל הצבא שלו, והוא יתחיל את המלחמה. הוא ילחם נגדנו. הוא ילחם נגדנו. בהתחלה, כל אחד פשוט ירצה את עם ישראל, את ירושלים, את ישראל, כולם ירצו אותה. את ירושלים, כן. וכולם ירצו אותה, כל העולם. לא יתייחסו אלינו פשוט, פשוט ירצו. כולם ירצו אחד נגד השני כי ירצו אותנו. כמה זמן ייקח? מה? כמה זמן ייקח? הכל זה, כל הדבר הזה של הדברים הרעים ייקח שבועיים. כל הדברים הרעים ייקח שבועיים. מה יקרה בשבועיים האלה? מה זה דבר רע? בשבועיים האלה דבר רע זה ימותו יותר מכמה מיליון אנשים. ימותו שם בקטע הרע. הדבר היחיד שמציל לפי מה שאני הבנתי זה רק מי שחוזר בתשובה. זה סרט, קדימה, זה מה שהולך להיות. כן, ואני ראיתי פשוט שכולם יעברו נגד עם ישראל ויעברו נגדנו ולחמו נגדנו גם. אנחנו, צה"ל כאילו יצליח לעדוף את זה ליומיים לפי מה שאני ראיתי, ואז פשוט כולם יעברו אותנו ולא היה לנו במי להיעזר, רק בקדוש ברוך הוא. ואז מה שיקרה... רגע, שאני אבין. במלחמה הזאת צה"ל מחזיק יומיים. יומיים. ואחרי יומיים? אחרי יומיים לא. אין צה"ל. אין צה"ל. אז הכל פתוח. הכל פתוח. עכשיו, אתה יודע איזה... אתה אומר שגוג זה אובמה, ואובמה זה ארצות הברית? כן. והוא יוביל את כל... הוא יוביל כל המלחמה. מי יצטרף אליו? להצטרף אליו, איראן תצטרף אליו. איראן? כל רוסיה. כן, רוסיה, דרום קוריאה, כולם, כל האומות, ממש כולם. כולם, כל... 70 אומות יעברו נגדנו, 70. איפה דאעש פה? דאעש, מה שהם יעשו, לפי מה שאני ראיתי, זה יחטפו אנשים. פשוט יחטפו אותם. יחטפו אנשים שלנו. כן, כמו שעשו לגלעד שליט, כאילו ככה עשו, כאילו יחטפו אנשים ולא עשו תשמעו אותם, כאילו, ויענו אותם לכאלה דברים. עכשיו, מה שראיתי גם זה שהר הזיתים ליד ירושלים, הוא פשוט, כאילו מי שיזכה להינצל, אז ההר הזה ייבקע לשתיים. וברגע שההר הזה ייבקע לשתיים בשנייה הזאת, המשיח יתגלה לעיני כל חי, כאילו לעיני כולם.